אני רוצה לצרף לשיחה את אורן אביטל, בכל זאת הוא כמובן מנהל מרחב ירדן במד"א, איך אתם ערוכים לקראת אותם חיסולים שקרו לפני 48 שעות, ואיך זה, מה זה אומר לכם? מה הכוננות בצפון? טוב, אז קודם כל בוקר טוב לך ולצופים. אנחנו למעשה ערוכים מהשביעי לאוקטובר בפריסה מלאה, על פי הנחיות הארגון, על פי תוכנית סדורה, ואנחנו למעשה פרוסים בכל הגזרה הצפונית. המרחב שאני אמון עליו זה מרחב ירדן. כבר 9 חודשים, לא רק אתמול, לא רק שלשום, לא רק לפני, לא רק אחרי החיסולים, אתם ערוכים כל הזמן. נכון מאוד, אנחנו ערוכים כל הזמן בדריכות וכוננות, מאזנים להערכות המצב, שותפים לכל התכנונים, גם מול הגורם הפוקד, מול משטרת ישראל וצה"ל. ערוכים, תשמע, תקופה מאוד מאתגרת. איך אתה שומר על המורל שלהם? כל כך הרבה זמן, 9 חודשים, לשמור אותם בכוננות כמעט אינסופית, זה לא איזה יום-יומיים, אתם כבר ככה אוטוטו שנה. זו המציאות, ואנחנו מכירים את המשימות שלנו ואת היעדים שניצבים לפתחנו, ואנחנו ערוכים ומוכנים לתת את זה בצורה הטובה ביותר. כמובן, זה תלוי שיח עם הצוותים שלנו, מדרום לצפון, בכל הגזרות שלנו, בצורה סדורה, בעלי התפקידים, מפקדים במרחב, בארגון, מסתובבים פה, מחזקים את הצוותים שלנו. ללא ספק, זו משימה לא פשוטה, אבל אנחנו נבחנו ויכולנו לעמוד לאתגרים שעומדים לפתחנו. אותם חיסולים שקרו לפני 36 שעות, שינו משהו באיכות שלכם? הגבירו אותה? משהו השתנה בימים האחרונים? תראה, פרט להערכות מצב שאנחנו שותפים אליהם ברמות שונות, אנחנו פרוסים מקצה לקצה בצורה מאוד מאוד חזקה. יחד עם זאת, מגבירים את הערנות ואת ההערכות כמו שכל גוף חירום עושה את ההכנות שלו בבית. טוב, אז אני מאחל לכם הצלחה, שהמורל לא ייפול. הדרך כנראה עוד ארוכה, ועוד נכונה לנו עוד כמה אירועים. אז אני מודה לך שהיית איתנו. בטח עוד נדבר, כי אנחנו בטח נשמע מכם בקרוב. תודה, שיהיה לנו בהצלחה. תודה רבה, תודה רבה לאורן אביטל, אביטן, מנהל מרחב ירדן במד"א. תודה רבה.